שלום, שמי אליהו עטיאס, אני מנהל מחלקת שיווק של מריב. אנחנו כאן נותנים מענה משלים לעסקים שעשו מה שהם יודעים לעשות הכי טוב. כל מה שלא קשור לליבת העשייה שלהם, אנחנו נותנים להם פה מענה. השירותים שאנחנו נותנים פה זה מהשירותים הכי בסיסיים של מענה טלפוני ושירותים בק אופיס בסיסיים ועד שירותים מלאים של שירותי מזכירות, של שירותי הדפסות. יש לנו חדר ישיבות משוכלל מפואר שמספיק לעשרות אנשים, כולל האמצעי שידור הכי מתקדמים. חדר המתנה VIP מפואר מאוד. כל הצרכים של העסק מרמת א' עד ת', כל הבק אופיס אנחנו נותנים. אנחנו מוקמים במיקום מעולה בהר חוצבים, מי שמכיר את ירושלים זה בכניסה לעיר, מי שלא מכיר זה מקום מאוד נגיש גם מבחינת תחבורה ציבורית ללקוחות, גם מבחינת להגיע מחוץ לעיר או בתוך העיר. יש לנו משרדים שמותאמים לכל עסק ולכל לקוח, המשרדים קטנים לבן אדם אחד ועד משרדים של כמה אנשים, שתלוי מה העסק צריך ובן אדם שיכול לגדול איתנו, להתחיל במשרד אחד ולגדול הלאה, אנחנו מאוד גמישים, אנחנו מאוד קשובים לצרכים של הלקוח. מה שמיוחד במקום אצלנו, דבר ראשון זה אנשים שעושים את המקום, זה אנשים שמנהלים את המקום ואנשים שעובדים במקום. מעבר לזה, כל מה שאנחנו נותנים פה זה מהלב. בסופו של דבר זה השירות הלקוח והיחס שאנחנו נותנים, זה מה שהפך אותנו מיוחדים וטובים מול כל מה שקרוב אלינו. אם אתה רוצה משרד בהתאמה אישית, צור איתנו קשר, יושב על כוס קפה ונדבר על הכל.